מה לעשות? כן, 5-5, אני יודע. אני אומר, אבל אנחנו לא נתקדם לכלום אם לא נעשה. אנחנו צריכים פשוט להתחיל להתאמן בזה, עד שנעשה את זה טוב. אתה רוצה, אתה יכול להחליף עם אופר. לא צריך להחליף עם אופר, שאולי. לא יודע, כי הבן אדם בצד ימין צריך, נו, לעשות... לא יודע, זה בדרך כלל יש לו יותר עבודה קצת. אני לא יודע, מה שאתם רוצים. צריך מדויק בזריקות, או... לא יודע. זרוק פטריות. ותזיז פלטה, הוא לא פה בכלל. זרוק פטריות, בשל מקרוני, תזיז פלטה. מקרוני, מקרוני. אדם, נו, תתעורר. בסדר, אנחנו לא ממהרים את הצד הזה. לא, אנחנו צריכים את זה פה. מה, זהו, זה צריך להציל לכם. 2-2 אתה רוצה לעשות, אנחנו בדרך כלל עושים 3. ושרפת את המקרוני. אתה הכנת 3 מקרוני גם, שמה הכנת 3 מקרוני? לא יכולים לחזור. עשה 2, עזוב, 2, מספיק, יאללה, נו. 5 שניות, גם את זה לא נספיק. אין לו צלחות. הוא צריך לתעדף ראשון מה צריך לעשות ו... 600. זה הכל אצלו. לא, נפלתי. טוב, נו. זה יעכב אותנו עכשיו. הלך. פטריות חסר לנו. או, זזת לנו את הזה גם. פטריה. טוב, הלך הסיבוב הזה, נו. תקלש. one by one from left to right, אנחנו כנראה לא שמים את ה... את המנות בסדר הנכון. כשאנחנו מגישים אנחנו צריכים לשים לב לסדר הנכון, למדויק. אוקיי. נראה לי אנחנו כן שמים, לא? יכול להיות שאולי, אולי לא, אולי זה טעות שלנו, ההגשה. אתה רוצה לנסות עוד ניסיון? או שאין לך כוח. טוב, בוא נבדוק אולי זה טעות אצלנו. צריך לשים לב למה אנחנו שמים לפני שאנחנו מגישים, צריך שיהיה בדיוק בסדר. כן, הבנתי. קודם עגבניות, אחרי זה בשר. רמפה. תקח בשר, אדם. קודם עגבניות, אחרי זה בשר. מה גם את זה? שתיים פטריות, עוד פטריה אחת. תדאג למחבטות, אדם, אני על הרמפה. אופס. קודם פטריות, אחרי זה עגבניות. אני מגיש פטריות. אדם, רמפה אתה.
אנחנו צריכים פטריות אחד, אני חושב. אתה למחבטות, אדם. קודם עגבניות, אחרי זה בשר. שחרר אותי, נו, זריז. קודם עגבניות, אחרי זה בשר. רמפה. אתה עגבניות, אדם. אתה על המחבטות, אדם. שתדל לשחרר אותי שאני אעשה לך את הרמפה. קודם בשר, אחרי זה פטריות. קודם, אתה בשר, אדם. נראה שהארבע זה המקסימום. כבר לא נספיק יותר מזה. כן, 900, 930, זה היה טעות בהגשה אז. כמעט הגענו למקסימום אפילו. זה נראה לי חייב ארבע אנשים. יכולנו טיפה. מה עוד אפשר? עשינו את זה כמעט מושלם. עוד ציור אחד. כן, זה לא היינו מספיקים. נראה לי עשינו את זה מושלם עכשיו, אני לא ראיתי טעויות. אני חושב שעשו את זה. מה? בלי ארבע אנשים אין מצב שאפשר להגיע לאלף. אני לא, אולי היו טעויות, אני לא ראיתי טעויות אבל המסיבוב הזה. הנה, זה נפתח עוד. טוב, רק את זה וקווין 8. עכשיו מישהו נתקע פה לבד עוד פעם. בוא נבדוק מה קורה פה. אני לבד. אוקיי. שרימפס. אני צריך שרימפס ודגים. תביאו לי שרימפס וגזר. לא, אתם צריכים אצלכם, סליחה. אתם צריכים קמח גם. קח קמח. קח עוד קמח. תשחרר אותי, תקבל עוד קמח. כן. קח עוד קמח. ודגים אצלי. לא טוב. זה הטריק פה. אוקיי. קחו את זה. לא, לא, תעיפו, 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 תעיפו. קחו את זה, תשימו ברוק, גם את זה. זה לא כזה, זה לא נורא. אופס, התחלף. כן. ההגשה אצלכם, נכון? כן, שים פה. יש לי עוד אחד, צריך צלחת. תכינו לי צלחת אחרי זה. תכין צלחת. גם אצלי יש הגשה, אוקיי. רגע, את זה ואת זה. אוקיי, אני בסדר. אני רק צריך שרימפס, שרימפס. תחתכו לי שרימפס. דגים יש. דגים זה יש כבר, צריך עוד דגים אחרי זה. לא, לא, הבשר, תוציא את הבשר. תוציא את המקורה שם, אתה צריך לשתות כלים. צריך לשתות כלים. טוב, נו, תביא. תביא את הכלים. פאק, נו, תעיף את זה. קח כלים. לא, זה, תוציאו את זה! לא טוב. קחו את זה. קחו את זה. הלכתי לאיבוד קצת. איפה היינו? צריך בשר.
בשר אצפי. אפשר להגיש. יש שם מוכן. שים בשר. הכל נשים בו. כך תגיש את זה. בשר שים עם הקמח, אוקיי, ומה צריך? צריך שרימפס. יש לך שם שרימפס וקמח, תשים את זה בבלנדר. לא חשוב. לא, שרימפס וקמח, אני, תביאו לי את זה. קחו כלים. קחו כלים. קחו כלים. אני, ווק אחד לקחתם לי. קחו את ה... קחו את זה ותביאו לי את הווק ההוא. הוא לא מוכן עדיין. הבשר לא מוכן הזה. צריך להגיש את זה. מי יוציא את זה? לא, זה לא מוכן. עכשיו זה מוכן. תגישו. זה גם מוכן? כן, תגישו, תגישו. לא, תביאו לי, אני מגיש. מה הוא צריך? דגים. דגים, תחתכו דגים. ותביאו לי גזר. לא, יש לי גזר. יש לי, לא. כן, יש לי גזר. מה עוד חסר דגים? רגע, למה דגים הבאתם לי? בסדר, לא חשוב, נו, אני אשים. דגים. בסדר, לא, הייתם צריכים לשים את זה בבישול. צלחת, תביא לי. שימו לי צלחת נקייה. או שלא, לא, תביא לי לבשל. תביא. לא, תבדוק את הדגים. לא! לא הספקתי. אופס. קח את זה לבישול. תבשל, לא, אוקיי, בסדר. למרות ש... דגים... קח, תגיש. תביא לי. בשר. תביא לי את הלכות. פורנה. אתה צריך להגיש את זה, כן, תביא לי להגיש, ירוק. תגיש את זה שם או לא? מה זה, למה אין לי קמח פה? שמתי, לא? לא לקחת לי, לא, מה עשית את זה? עברנו. עברנו, לא. נפתח! יאללה. רק עכשיו לראות מה השלב הזה. האחרון? 420, כן, זה האחרון. מלא מסועים. טוב, יש את עוד פעם עם הערבולים והסטים. וואו, עוד פעם איזה מסילות האלה. עוד פעם זה מופרד, זה הבעיה. וואי, איזה מהיר זה. טוב, קח שרימפס וזה, קח שרימפס, שלא ייפול. ודג, קח את הדג. דק, תביא לי לחתוך, מה נוצאים? פאק. מוצאים את השריפס קודם, תביא לי עם... לא, אני... בסדר, אתה צריך להביא לי אחרי שזה מוכן. תהיה רגע, היה... קח את זה בחזרה, או שנזרוק את זה? אני זורק את זה. טוב, מה נוצאים? גזר, לא, אל תזרוק סתם, תגיד לו. מי מגיש? אתה מגיש, אופר. אופר, בוא תיקח. יש לך עוד אחד, אני צריך צלחת. אה, בסדר, יש לי צלחת. תהיה מוכן להגיש עוד פעם? עזוב. עזוב. אני עומד פה, שלקחת את זה. מה נשים עם זה? נו, למעלה. נו, איך קוראים לזה? בשר, נו. עופר, נו, תיקח את הבשר. איזה בשר? מה לעשות עם זה? קח את זה שחטפתי. תעביר אליי צלחת. שים. קח את הצלחת. אתה מוכן לקחת? כן. לא, אנחנו שוטפים. קח.
לא, שלא, לא, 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 תביא לי זה. אני שם את הצלחת על הכסון. לא, לא, לא. אני לא יודע, כאילו, נו, זה לא צריך להיות אצלי, למה זה אצלי? תקח את זה מפה. תביא לי. יש פה הרבה דברים שלא צריכים להיות אצלנו. תעיף את זה, ככה. שרימס, איפה השרימס? זה צריך להיות אצל אופר השרימס, קח את השרימס, תשים לי. מה עם זה? זה גם צריך. תחתוך לו וזרוק לו. אנחנו חייבים לחתוך, שרימס חייבים. שרימס, תביא, תביא, תביא. לא יודע אם נספיק. יש לך צלחת להביא לי? קח את זה. קח את זה. אתה מוכן להגיש? מוכן להגיש? מוכן להגיש? כן. מוכן להגיש עוד פעם? יא, קח את זה. תן לאדם, תן לאדם. קח. אני צריך גזר שתכין לי. יש לך גזר שם? יש לך. אוי, מה תגיד לי? או שתזרוק את זה, אתה חוזר. לא, אני לא משנה את זה. אה, איבדנו את הדג, אז כבר קומבו לא יהיה פה. אה, אבל אנחנו לא צריכים קומבוים בעצם. רגע, מה הולך פה? אנחנו הגזר, הגזר. טוב, זה יהיה רק הגזר, לא יודע. אבל לא נספיק עוד, זה רק הגזר, אופר. תהיה מוכן להגיש את זה, עזוב הכל. כך, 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 נו, נו, אמרתי בכוונה שתהיה מוכן. שתי שניות, שנייה נשאר. נהיינו טובים כבר. טוב! סיימנו את המשחק. חוץ מהכוכב הרביעי, הבולשיט הזה, שגם ככה אי אפשר לעשות את זה שלוש אנשים. אז כל מה שהיה אפשר לעשות, עשינו.